טוב, אז מה קורה חברים? כאן ירין בעוד סרטון. אז חברים, אני הולך להתחיל סדרה חדשה אני הולך להתחיל סדרה חדשה במיינקראפט, אז בואו נתחיל לשחק. אוקיי. אוי, סנו באמת, עוד פעם ההודעות האלה. אוקיי, אני עכשיו אתחיל לשחק. אוקיי, אז קודם כן חברים, הנה אני כמו שאתם יודעים, הדמות שלי זאת, יש לי גם דמות של המונגס, אני אראה לכם אחר כך. בסוף הסרטון אני אראה לכם. תרנגולת, אנחנו חייבים להראות אנחנו חייבים יופי. אנחנו חייבים גם איתה, אז אני אחצוב עצים אני לא אחצוב עצים, אני קודם לא אחצוב עצים, אבל אחצוב עצים סמר אחד, יופי. טוב, יודעים מה? בואו לא נערב אותה. יש לך חזר, אנחנו חייבים להראות עצים. בוא אליי, בוא. שמעתי? מה זה? טוב. אוקיי. טוב, אז בוא נחזור עכשיו. בינתיים אני אהיה בלי בית, תחזרו בתגובות עם אותו בית, אבל בינתיים אני חייב אוכל, לפה. יכין לי שים את זה פה. עכשיו, הכין לי כלים. אוקיי. עכשיו אני אחצוב את זה. יש לי כלים מה זה מערה? לחקור את המערה? לא, יש לי משהו מפחיד אותה. קיצר, עכשיו אני הולך עכשיו לנו ככה איזה מה זה? אני שומע עכביש ושמעתי טוב, בקיצר לא הבנתי מה זה, אז אנחנו נבדוק את האחרות. אוכל חייבים דחוף, עכשיו אני אכתוב עוד מעט כלים מאבן. ובינתיים עכשיו אני אשים קידו, אבל לא משנה. אוקיי. כמה אבנים חצבתי, שזה יהיה מספיק. נראה לי, בטוח. בואו גרגר.
ו... אוקיי. יש לנו כלים אבן וכלים מעט שאני בכלל לא צריך אותם. עכשיו בוא נעבור מקום. טוב, אני אעשה לכם קטע שאני אמצא מקום לבנות בו בית. אוקיי חברים, זה היה לא די הרבה זמן, כאילו תוך דקה כבר נתתי, אם פה נעשה את הבית. עכשיו אז טוב אז חברים, היום אני לא אבנה את הבית כי הסרטון הזה ארוך, אז אני לא אבנה את הבית היום. אז אנחנו פשוט נבנה מיטה. נאותה, למה? למה? יופי, תודה רבה. תודה רבה, תנסה. לא, אז עכשיו אני אעשה לי תעלה כדי שאני אגור שם ואני לא אעשה עכשיו את הבית. אז אני אעשה את התעלה וכבר אחזור לכם. טוב, אז לא עשיתי את התעלה עדיין כי התעלה זה כאילו אני רק חייב אוכל. עכשיו אני אעשה את התעלה פה. אוקיי, אז עכשיו כל מי שיבוא פשוט יחסן. טוב חברים, אני אגור פה עד שתכתבו לי בתגובות אם לבנות בית או לא. אם אני אראה חצי מהתגובות לבנות בית אז אני אבנה, ואם לא אני פשוט לא אבנה ויאגור בקרוב. אז בכך שנהנתם, אם אהבתם אל תשכחו לתת בלייק ובסאב, ונתראה בסרטון הבא. יאללה ביי.